מלחמה. יאללה מקוץ', יאללה בית"ר. הבלונדינית הולכת. איזה מלאך. יו! ה-LCD! איפה הבירות? סמק שמקו על הבירות! יאללה שרה! מה? יו! יואו! שולה, אנחנו שחורות! מה, זה שיר של ההורים, נו? יואו! יואו! שלום! מה, ירשת את כל הכיף! אני לא עשיתי כלום! סונו! קוראים לה כרית פוקי! פוקי! תחזיקי מעמד! אונס! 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 הבלונדינית ניצחה! היי! מה, זה כאילו קרב על יואו! למה עליי? אני בעד כולם! זה מה שקורה, ששותים הרבה שנדי או בריזר. יש לנו פה מנצחת. שולה, הלכו לך 20 שקל. מיטל. אני צריכה לדבר על הבלונדינית. תיכנסי בה! 20 שקל שלי עלייך! זה הכל מתועד בהיסטוריה. יואו! זה לא רואה את זה. יאללה, איזה תגובה אוטומטית, מי הזונה? גו! גו! לא שרה! שרה! מה זה נראה? זה לא מעסקים, זה פשוט בלונדינית, נולדת ככה. יואו, שרה, לא הייתי מוותרת. הנה הבלונדינית מצטרפת. ראונד 1! רגע, מי ניצח בראשון? פספסתי. אני! אוקיי, רגע. שנייה. אבל לכן יש 3 קריות, זה לא פייר. ראונד 2! דינג דינג דינג. יאללה. יואו. ומיטל נותנת. והבלונדינית, לא עליי. יואו, השם ישמור. יואו, איזה תבוסה, שרה! תתביישי, זה מתועד. יואו. זהו. ראונד 3. וואו. שולה, אתה יודעת מה הכי מצחיק? שאני התחלתי את כל זה. את זרקת את הקרית על מיטל חשבה שזה שרה, מיטל זרקה את זה על שרה. אבל זה היה שרה שזרקה לך את הקרית במקום. אני מצלמה כפרה. זה עלה 3,000 שקל, אמא שלך. יואו, איזה זונות. לא, אני זונה. יואו. קחי את זה. קחי את זה. אוקיי, כולם הולכים למות עכשיו. אוקיי, מלחמת גוג ומגוג. יש לנו פרסית, ויזית, בלונדה 2. רגע, אני נכבדה מדי. הפרסית הולכת למות. יאללה, איראן עם פצצה גרעינית. רגע, פוס. יש לנו את רוסיה נגד איראן. ראונד 1. דין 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 דין.
אווירה נגד רוסיה. וידאו כאילו? כן, נראה לי שכן. זה הריקורדים, נכון? כן. אוקיי, זה אומר שזה כן. רגע. אוקיי. שולה, הנה סגנון שולה. סגנון שולה. לא נכון. הנה סגנון אשכנזי. צרת על זה. לא, פתאום. שרה, מצלח. וזה רגע. השם ישמור. עכשיו. זה פרסי. זאת הבלונדינית. לא! נכון! מה זה היה כל כך זה? הנה סגנון שולה שניים. נפלא! סגנון שולה. אוקיי, סגנון שולה. הופה! את לא! רוסיה! מרוסיה באהבה! צחי. תקראי את האלמנטים. אני רחלי. אאו! נו יא, מאפנות. אין אקשן, אין. ראונד 3! אני לא רץ. אני מדמיינת אותו. נו, מה זה הצקות האלה? איזה בצקות אתם? נראה לי זה כבר לא מקום, זה נגמר. מה? כן. רגע, תפסיקו. לא, רגע. מדמיינת אנשים. זה עדיין ריקורדים. את רואה דג פיפל? רחלי, תסלחי לי, נכון? סלס, מלא רגליים, את מבנת. אאו. אוקיי. אני לא יודעת למי כואב, לכרית או לבן אדם. לבן אדם, מה? יאללה עוד פעם. מיטל. יואו, זה לא זה כיף לחשוב על מישהו שאתה הכי שונאת. את גמר. רחלי זאת המאפיה האיטלקית. רחלי הופה, היא הזונה. תכנסי בה. יש לנו את איראן ואת רוסיה. רוסיה בינתיים מנצחת. מי זאת רוסיה? רחלי. מי זאת רוסיה? מה, למה להם שמות ולנו לא היה? אבל גם לה יש את רוסי, זה לא פייר. רגע, בואי נעשי כמו במטריקס. שולה, איך עושה כמו במטריקס? אוי, גדול. שער. זה מתחבר לך לפני ששמת לב. איזה פוס. איזה מעשי שלך? זה של המחשב שלי, שרה. אני שולה. לא. אני שולה. לא, בבקשה. בסטייל. תודה. עוד מישהי רחל רוצה לצרף גם? רחלי לא צריכה להצטרף. רחלי לא צריכה להוריד את המחשוף. כל הגוף זה מחשוף. מה קרה? בולי. מה? אוי. שולה, הכל בגללך. איך זה בגלל? לא כמו פזו. רק בגללך. שולה, איכשהו תמיד הכל בגללך. מי שהתחילה עם זה שרה, שהתחילה עם זה. אני מוסרת הודעה לנשיא איראן. אם יש לך בעיות בגלל הציוניות, זה בגללה. פצצה עליה. טוב, לא? שולה. take me תמיר. עשית אותו בחיים. טוב, בואו נפיק את הסרט הזה. טוב. נראה לי כדאי להפיק את התרמה הזאת. אמרתי להפיק. תעשי סיום. לא רוצה. כאן הגיע משדרנו לסיום. תודה לכם על שצפיתם במחשופים, במלחמת כריות ובהרבה שנדי. ביי, תבואו לבקר. עוד 5 דקות אני מתחילה עוד פעם, מה ביי, יאללה. This is my die. Welcome. Take me, I'm yours, yeah. מה, יש לך ארוך כאילו?